שלום, כמה לא כיף לראות את הפרצוף הזה על הבוקר. אותך אני הולכת לשנוא בוודאות. זו משפחה מכוערת. מה עם דורדורנט? לא שמענו על ההמצאה? אתה הולך להציק לי מלא, אני כבר רואה את זה. האיפור שלך מזעזע. אני עושה עכשיו תנועות מוזרות עם הידיים, למרות שאם יקרה משהו כולנו נמות, בסדר? סליחה אדוני, אתה יכול בבקשה לחגור, סתם בא לי שלא יהיה לך נוח? מחייכת, אבל בלב מאחל לך שתמות. אנחנו מציגים לכם עכשיו סרטון בטיחות ב-13 שפות שונות באיכות של טוסטר, ואחר כך יוקרן סרט בתקופת הביזנטים. נוסעים יקרים, כאן הזה שעושה כמו כולכם ביחד בחודש אחרי מיסים, אשתף אתכם בפרטי טיסה לא קריטיים. עכשיו ממריא את המטוס הזה כי יש לי ענק, ואז אני זז לישון. לילות ליוטי כשהגענו, תודה ביי. תחגור חגורה בבקשה, אני רוצה שאם נתרסק תמות באי נוחות. אמרנו בלי אוזניות, נכון? תמותי. תאו קפה? תן בבקשה. טעות, קפה. תרצה להקיא או לשלשל? איך החביתה, טעימה? טעימה כמו שהדל פה סטרייט. גברתי מעוניינת במשהו מהמוצרים? הם יקרים רצח ופה כבר איזה 8 חודשים. אדוני, אתה יכול בבקשה לשים מסכה על האף? לא קשור לקורונה, אתה פשוט ממש מכוער. התינוק שלך ממש בלתי נסבל. פעם באה אמצעי מניעה. נו אלה, תביא לה את השוקולד, העיקר שתסתור כבר. כולה כיף כיף. השבעתי ממך, סליחה. לא אכפת לי. חמוד, נגמרו לי הדרכים להציק לך, תסגור את המגש בבקשה. סליחה, אבא שלי מנכ"ל, אפשר בבקשה את הניוקלה רומנה וכוס שבלי בצד? בטח, אני שנייה מסיים את הניחותים ובא אליך, טוב? בעיה. חבר'ה, אנחנו רק עוד 40 דקות נוחתים, אבל אתם מה זה לא באים לי בטוב? אז בוקר טוב, יא מנהיית! כן, איפה אתם? בוקר טוב! בוקר טוב! כל המטוס להתעורר, קדימה! נוסעים יקרים, הגענו ליעד, כי אני חתיכת גבר, רגע טמפרטורה בין 4 מה זה על הזין שלי, אז תודה. נחתנו. הילדים שלך היו נוראים, שיקייסו אותך, אמן, אמן. בעזרת השם תיפלו למלכודת תיירים. מקווה שיעצרו אותך במכס, בגללכם שונאים אותנו בעולם, ביי!